כולנו יודעים שהילדים של היום מבלים שעות ארוכות בישיבה, אם זה בבית הספר, אם זה בבית מול המחשב, כדי לשמוע איך נוכל להקנות להם הרגלי ישיבה נכונים, נמצאת איתנו דלית בן טובים, יועצת ארגונומית. ארגונומיה, מה זה ארגונומיה? ארגונומיה למעשה הוא תחום מאוד מאוד רחב, שמטרתו העיקרית היא ליצור סביבת עבודה בריאה, או ליצור ממשק הרמוני בין האדם לסביבת העבודה שלו וסביבת המחיה שלו. משום מה בארץ נתפס התחום הזה רק לעמדות המחשב, אבל זה כן. תחום שלמעשה נוגע בכל תחומי החיים שלנו, אם זה הרכב שאנחנו נוהגים בו, כלי עבודה שאנחנו עובדים איתם, כל סביבה כן. בעצם שאנחנו נמצאים בה. אז בואו נעבור דבר דבר, בואו נתחיל קודם כל בילדים שלנו, שהם הדברים הכי חשובים שקיימים, ואנחנו, כפי שאת אמרת, הילדים פעם היו משחקים כדורגל, פעם היו משחקים קלאס, פעם היו יורדים למטה, היום, כל היום, כמו אוטיסטים מול המחשב. כן. או מול הפלאפון, או מול הפלאפון. או מול האייפד. או מול האייפד, או מול הטלוויזיה. כן. כן. מה נכון, מה לא נכון, מה צריך לתקן, ולמה צריך לשים לב. קודם כל צריך להבין שהגוף שלנו מתפתח בתנועה. זאת אומרת, הרבה מאוד הורים אומרים לי, איך אני אגרום לילד שלי כשהוא יושב עם האייפד לשבת ישר, או בכיתה לשבת ישר. קודם כל, תקנו לו חוזק גופני. תיצרו הזדמנויות כדי שהוא ינוע. אתה אומר, הם לא יורדים למטה. נכון, הם יורדים פחות למטה, אנחנו צריכים לעודד אותם יותר. להיפגש עם חברים, ללכת לכדורסל, לכדורגל, פעמיים בשבוע חוג, זה ממש לא מספיק בשביל הגוף של הילד להתחזק. מעבר לזה, כמובן, לדאוג לסביבת עבודה שמתאימה לו. איך מתאימים לו את הסביבה? בוא נגיד, יש לילד שלי שולחן ויש לו מחשב. מה אני צריך לדאוג שהסביבה תהיה תקינה? איך אני יכול לבדוק שהיא תקינה? קודם כל, הגבהים צריכים להתאים. אחת הבעיות העיקריות היא שילדים יושבים לרוב בשולחנות של מבוגרים, במיוחד בבית, בבתים. ובגלל זה אנחנו רואים הרבה ילדים יושבים עם הידיים למעלה, עם הצוואר למעלה, כי הכל גבוה להם. אני למשל בבית, ואני ממליצה להרבה הורים לעשות את זה, קניתי שולחן, פשוט, הוא לא עלה לי הרבה כסף, עם רגליים מתכווננות, פנאומטית, ופשוט הורדתי להם את גובה השולחן, לגובה שבו הם יכולים לשבת, עם הרגליים, עם כפות הרגליים על הרצפה, והכל נמצא בגובה שלהם, והם לא צריכים להרים את הגוף. כי אם הסביבה מכריחה אותם לשבת באיזושהי תנוחה, נקרא לזה מוזרה, לא, תנוחה לא נורמלית. או כפויה, היא כופה עליהם, אז אין להם שום דרך לשבת נכון. אז קודם כל זה צריך להתאים. עכשיו, אם השולחן לא מתאים, לדאוג לכיסא שעולה מספיק גבוה, שהם יוכלו להתקרב לשולחן ולהניח את הידיים על השולחן. זה הבסיס של ישיבה נכונה. עכשיו, מה עם הדום לרגליים, שיהיה להם רגליים על... אם הרגליים שהם לא מגיעות לרצפה, וברוב המקרים הם לא יגיעו לרצפה, להוסיף הדום. עכשיו, האדומים הרגילים לא מספיקים בדרך כלל. אפשר לשים שרפרף כזה שהם צריכים איתו שיניים, שהוא טיפה יותר גבוה, משהו שהרגליים, כפות הרגליים יוכלו להיות יציבות. דבר השני הוא לדאוג שהם יישבו עם הישבן והשכמות צמודות למשענת הכיסא. ברגע שאנחנו יושבים בצורה כזאת, אנחנו משמרים את הכימורים הטבעיים של עמוד השדרה, וגורמים לכך שעמוד השדרה יוכל לספוג את העומסים בצורה יותר טובה. ברגע שלנו, למשל, אנחנו מתכופפים, התנוחה שהראית בהתחלה, אנחנו מכופפים את כל הגב העליון. ברגע שאנחנו יושבים ככה, שזה קורה המון, התנוחה הקלאסית. התנוחה הקלאסית. כן. אנחנו בעצם מבטלים את הקשת המותנית, שהיא האחראית על ספיגת המשקל, שיורד לכיוון הגב התחתון. ולכן ההנחיה הבסיסית לילד צריכה להיות תצמיד ישבן ושכמות למשענת הכיסא. ולהיות קרוב לשבת קרוב. עכשיו, רוב הילדים בכיסא רגיל לא מסוגלים לעשות את זה, כי כשהם מצמידים את הישבן, אחורי הברך נתקע להם בסוף של המושב של הכיסא. אז צריך כיסא מיוחד לילדים. או כיסא מיוחד לילדים, או פשוט לשים להם פה קרית. מאחורנית. מאחורנית, שתקטין את עומק המושב, ואז הם יוכלו להצמיד את הגב, את הישבן ואת השכמות, יישאר להם פה מספיק רווח, והם באמת יוכלו לשבת ישיבה נכונה כיסאות, ובריאה. או כיסאות יותר יקרים, אבל מתכווננים שאפשר להזיז את הגב קדימה. כן, אבל עדיין יש עומק מושב בסיסי. כן. שהוא... גם בהכי קטנים הוא בדרך כלל גדול מדי לילדים. לכן הטריק הזה עם הקרית הוא טוב מאוד. כל כמה זמן כדאי לעודד אותם לקום מהכיסא? כי הם יכולים לשבת שם ולהתעקע שם ולא מודעים לזמן. תראה, לעובדי הייטק שאיתם אני בדרך כלל עובדת, אני אומרת להם, תקומו לפחות אחת לשעה. מה הבוס שלהם אומר? תלוי איפה הם עובדים. אבל כן, לפחות אחת לשעה.
לדאוג שהם יקומו, שהם יסתובבו. אפשר לפזר בבית אביזרים מעודדי תנועה, טרמפולינה קטנה, חבל, יש שם כל מיני אביזרי שיווי משקל שאפשר לשים בבית ולעודד אותם לנוע. גם אותנו. וגם אותנו. באותה הזדמנות. נכון. לקחת אותם להליכה, לקנות כלב, לצאת איתו להליכה. בסופו של דבר, הם לא יוכלו לרכוש הרגלי ישיבה נכונים אם שרירי הגב שלהם לא יהיו מספיק חזקים. עכשיו שומעים אותנו, יש לנו צופים ששומעים אותנו, ותפסו הרגע שהילד שלהם פספס, או שהם פספסו יותר נכון. האם ילד שכבר קיבע איזה שהם דפוסי עבודה יכול לשנות את זה? קודם כל כן, כמו כל הרגל, כמו מישהו שהוא מאוד שמן ויום אחד רוצה להרזות, אז הוא משנה את הרגלי האכילה שלו. אוקיי? כן. כל הרגל ניתן לשנות. ברור שככל שהילד הוא יותר בוגר ויותר שנים הוא יושב בתנוחות בעייתיות, זה יותר בעייתי. אבל זה בהחלט משהו שהוא סביר. כשעוד פעם, כדי, אם ילד יושב בצורה כזאת, יש סיכוי טוב שהדבר נובע מאיזושהי חולשה של שרירי הגב, ולאו דווקא מזה שהוא רוצה לשבת ככה. גדלנו, אנחנו כבר גדולים. כמה גדולים זה לא חשוב. מה עם מבוגרים? אותו דבר. אנחנו רובנו מבלים לא מעט שעות מול המחשב, מול הטלוויזיה, מול האייפד, מול הסלולר. רובנו נמצאים בתנוחת כיפוף. זה בעצם הצרה העיקרית, תנוחת הכיפוף הזאת. איך כדאי לשבת ליד ההגה באוטו? שוב, להצמיד ישבן ושכמות. לא לכוון את משענת הכיסא ל-90, אלא קצת לקחת לאחור את משענת הכיסא, כי ברגע שאנחנו יושבים ב-90, מהר מאוד מצטבר לנו עומס בחוליות הגב, ואנחנו משחררים את הישבן קדימה. אז להצמיד ישבן ושכמות, ידיים רצוי שהמרפקים יהיו כמה שיותר קרובים אל הגוף. ברגע שאנחנו נוהגים... כלומר שההגה קרוב. הגה קרוב כמה שאפשר מבחינה בטיחותית כמובן, אבל הרעיון הוא שככל שהמרפקים יותר קרובים, אנחנו פחות נעשה את התנוחה הזאת, שזה מה שקורה להרבה מאיתנו בנהיגה, שאנחנו נוהגים פה ולאט לאט אנחנו מכופפים שוב את הגב. כן. איזה בעיות קלאסיות נוספות את רואה אצל מבוגרים? יש דלקות בכפות הידיים, זה מאוד מאוד שכיח. תסמונת התעלה הקרפלית, יש פה את האדקוויריון סינדרום באגודל, טניס אלבו ודלקות בכתף, שבעיקר בעיקר נובעות, וזה גם חשוב לילדים, מזה שהם לא מניחים את אמות הידיים. עובדים עם העכבר ככה. כבר צריך לשבת, לשבת. יש קשר לזווית שבין הכתפיים לבין הידיים של השולחן? כלומר, לשבת נגיד ב-90 מעלות, שהידיים לא ככה ולא ככה, אלא... אנחנו שואפים, וזה קשור כמובן גם לילדים, שכשאנחנו מקלידים ועובדים עם העכבר, כפות הידיים יהיו המשך ישיר של האמה, שלא תהיה שבירה למעלה, שזה מאוד מאוד מעורר את הטניס אלבו, כי זה יוצר פה מתח יתר, ושלא תהיה שבירה למטה, שלא תהיה שבירה ימינה, או שלא תהיה שבירה שמאלה. כל סטייה מהמנח הנכון, באנגלית קוראים לזה alignment, הנכון, הוא מעורר בעיה, כי הוא יוצר לחץ במקום מסוים, מתח במקום שני, מוציא את המפרק מאיזון, וזה טריגר להרבה מאוד ודיברנו בעיות. ודיברנו רק על קצה המזלג של בעיות ארגומטריות. תודה רבה לדלית בן טובים, ולכם הצופים בבית, סיימנו להיום.